התמונה של הילד החמוד הזה ביציאה בפריז היא לא תיעוד של טיול חול או חוויית כדורגל אקראית. ציירנו באצטדיון ואמרתי לו, וואו, אם סבא היה פה, היה יכול להסביר לך את כל התמונות שאנחנו רואים, את כל הרגעים. Yeah, we did that too many times. ורונן פרזי מסמל לו, ותראו את הפריצה הזו של רוזנטל. עדיין רוזנטל מוציא את הכדור. לפני כמעט 30 שנה, מאותו היציע שבו צולמה התמונה בעמדת השידור בפארק דה פרנס, שידר מאיר איינשטיין המנוח את אחד הרגעים הזכורים בתולדות הספורט הישראלי. ניצחנו על צרפת, 3-2, רוזן עטר, אפשר הניצחון, ממש בדקה התשעים. ישראל won against France 3-2. ומה עוד? מה קרה לסבא? He lost his voice. בן שבע, נכדו של מאיר וביתו סיוון מתגוררים בלונדון. בסוף השבוע האחרון החליטו לבקר במקום שאיתו מזוהה סבא איינשטיין יותר מכל. השחקנים שלנו עדיין נמצאים על קר הדשא, ממשיכים את החגיגה. זה אפילו היה רעיון של בן, כי הוא רצה לנסוע לפריז ואז הוא אמר, למה שלא נלך לאצטדיון לראות אותו? כנראה שחיכיתי לבן, כדי לעשות את זה יותר משמעותי. מאיר איינשטיין הלך לעולמו לפני כמעט 6 שנים בעקבות מחלת ניוון שרירים. אני רוצה לספר לכם שאני מתמודד עם פגיעה במערכת השרירים. לכן הדיבור איתי, לכן אני יושב בכיסא גלגלים. שנים ארוכות היה פס הקול של רגעים אדירים בספורט הישראלי וגם של משדרי חדשות. מדינה עם גביע. יוסיין בולט, בולט מגיע ראשון, בולט שוב אלוף אולימפי. ועדיין השידור האיקוני ההוא נותר רגע ייחודי גם של נבחרת ישראל וגם בקריירה הגדולה של השדר. אבא שלי מעולם לא איבד את קולו, אז עצם העובדה שזה קרה העיד המון. וכן, זה ניצחון היסטורי. אפילו עד היום, הכדורגל הישראלי, ובן שהוא עכשיו אוהד כדורגל מושבע, וממש נכנס לזה במונדיאל האחרון, אז הוא מבין גם מה זה אמר אז, שצרפת בעצם לא שיחקה במונדיאל בגלל אותו משחק היסטורי עם ישראל. בן אמנם לא זכה להיות עם סבא מאיר באצטדיון הכדורגל, אבל את החוויה מסוף השבוע, לא הוא ולא המשפחה תשכח. Is it exciting? אתה מתגעגע? כן. והאמת, גם אנחנו. מאיר איינשטיין מפריז, שמח, מה זה שמח, צוהל, מחזיר לכם את השידור בחזרה הביתה, לילה טוב, ערב טוב ולהתראות.